שלום וברוכים הבאים למשדר של Content on Out TV, משדר שמארח יוצרים מהארץ, מהעולם, ומאפשר באמצעותם להציץ אל מאחורי הקלעים של תהליכי היציאה לאור, אל הסיפור שמאחורי הסיפורים של הספרים, של ההרצאות, של הסדנאות, של המפגשים. ואנחנו כל כך שמחים לארח כאן יחד איתנו את דוקטור ברכה קליינטייר. שלום לך, ברכה. שלום וברכה. סדרה של מפגשים, מטפסים אל הקומה המאה, יושבים על איזה בסיס של מערכות יחסים מקוללות עם כף, ואחרי זה בוראים אחר חדש, והעיקרון הנוסף שאת מדריכה מנכלים, יועצים ארגוניים, ואנשים שפשוט רוצים לממש את מלוא הפוטנציאל שלהם, העיקרון הזה הוא מה? להיות בורא. בורא זה של אלוהים, לא? אנחנו בצלמו נבראנו. הבנתי, ואז מה, אם יש איזה שרביט כזאת, שאתה יכול לברוא את מציאות חייך? ישנו עיקרון שאומר, האל ברא אותנו ואנחנו בורים את עצמנו. מציאות הקיום שלנו, מי שאנחנו באמת, ההישגיות שלנו בחיים, הם תוצר של מי שאנחנו. זה self-creation, אני חוזרת למערכת, לתפיסה האוטופואטית הזאת. להיות בורא אומר שאני מבינה שכדי להיות מישהו אחר, כדי להגיע למקום אחר, כדי להשיג משהו אחר, מתוך עצמי אני חייבת להביא דברים חדשים. איך עושים את זה ברמה, תקרא לזה יותר מתוחלטת? הנקודה המעניינת בלהיות בורא, זה להבין שיש לנו חמישה כלים מאוד דרמטיים שעוזרים לנו לעשות את הבריאה הזאת. תודעה, ככל שהיא גבוהה יותר, אני יודעת את האמת הגדולה יותר, וככה אני יודעת מה נכון לעשות. שתיים, בינה. שלוש, היגיון. ארבע, מודעות. ומודעות הולך גם עם מצפון, וחמש זה הרצון. חמשת הכלים האלה שעומדים לרשותו של אדם שרוצה להיות בורא, או בשפה אפילו שונה וציורית יותר, בורא זה אדם שהופך את הצווארון שלו מצווארון לבן לצווארון זהב. אדם שמוכן לחבוש או לענות צווארון זהב אומר, אני מוכן להיות אור. אני מוכן להוליך תהליכים, אני מוכן להשפיע ברמות שעד היום לא עשיתי אותם. זה המון אחריות. זה המון אחריות. ובאמצעות חמשת הכלים האלה, הוא באמת באמת הופך חושך לאור, יוצר דיאלקטיקה בין שתי מציאויות מאוד מרתקות, אחת אונטולוגית שהיא מציאות הפוטנציאל הלא מוגדר, והמציאות השנייה היא מציאות אפיסטמולוגית, שהיא מציאות ההגדרה, מציאות ההכרה. כשהוא מוכן לחבר את שתי המציאויות האלה, הוא מצליח בעצם לפתוח דלתות למציאות בהרבה יותר מורכבת, בהרבה יותר עשירה, שיכולה להביא אותו למקום אחר. תני לי איזה דוגמה שאפשר יהיה להיחס בך מבין, את מטפלת ומייעצת ומלווה ומובילה ומנהלת מערכות יחסים עשרות מנכלים ויוצאים ארגונים. תני לי דוגמה למקום שזה קרם אור וגידים בפרקטיקה הבריאה הזו. הבריאה הזאת מתרחשת דרך אגב בחיים של כולנו כל יום. אנחנו לא תמיד, אנחנו אולי לא תמיד מודעים לזה. אבל למשל, אדם שמרבית חייו, או מנהל, זה לא משנה, שמרבית חייו נמצאים בהישרדות. ומבחינתי, להיות בהישרדות זה להיות בדיכאון, להיות בכאב, להיות בפחד מתמיד, שזו אנרגיה שצבעה שחור. אני באה ומלמדת אותם לפתוח את הפנס הפנימי, לא להביא אור מבחוץ בכלל, אלא להדליק את הפנס הפנימי ולאט לאט להרחיב את פריזמת התאורה על כל המקומות החשוכים האלה, לא לטפל בהם בכלל, אלא רק לראות אותם, להוקיר אותם, ואז להפנות את הפנס החוצה ולהאיר גם את הסביבה. יגידו המנהלים ואנשי הייעוץ הארגוני, אפרופו אנרגיית ההישרדות, אנחנו חיים תזרים, בסוף בסוף זה מה שאנחנו חיים, זה מה שאנחנו חווים, כסף בחשבון הבנק, איך זה יכול לעזור? אין לי בעיה שתזרים מזומנים הוא אחד מהאינדיקטורים להצלחת מערכת. אני מגדירה את זה כשורה תחתונה. אבל כדי להעצים את השורה התחתונה, אני לא כל היום יושבת על הכיסא וחושבת, ג'ו, איך אני מגדילה את התזרים, או איך יש לי יותר כסף בבנק. כי אז אני ממשיכה את התנועה האופקית, ואני שוכחת לייצר מרחבי שותפות, שוכחת לייצר מחר חדש, שוכחת לטפס אל עבר הקומה המאה. ובמקום זה מה את עושה? מה את מציעה? במקום זה אני מציעה לאדם או למנכ״ל להפנות את המבט שלו, את המודעות שלו, אל שורה עליונה יותר. האם באמת
יש יותר אחריות, יש יותר מחויבות, יש יותר אמון, יש יותר תקשורת, יש יותר למידה במרחב הקיומי ובמרחב העשייה שלנו. האם באמת הצלחנו ליצור מחר חדש, משהו חדש בעל ערך מוסף? האם אנחנו כל הזמן בתנועת טיפוס אל עבר קומות גבוהות יותר של הוויה? השאלות האלה חייבות להישאל כל הזמן. וברגע שהפנס מופנה לשם, את אומרת, בסופו של דבר, זה קורה גם כל אחד בהיבטים הפרקטיים שהוא צריך בארגון שלו. ממש, כי ברגע שהיא... הפנס הפנימי נדלק והוא מופנה פנימה ואחרי זה הוא מופנה החוצה, מתשתשים הגבולות בין פנים לחוץ והמערכת הופכת להיות מערכת מוכללת, מערכת שלמה שאין לה את ההפרדות האלה, אלא הכל נמצא באחדות. וכאשר המערכת נמצאת באחדות, העוצמה שלה היא בהרבה יותר גדולה. אתה יודע, המון מנהלים מדברים איתי על היכולת שלהם למגנט לקוחות, למגנט שווקים, למגנט רעיונות שיש בהם השראה וכן הלאה. אני אומרת להם, תפסיקו לחשוב על זה. תחשבו איך אתם הופכים את עצמכם ואת המערכת בתוכה אתם הופכים, עובדים למערכת מרוכזת יותר, מלוכדת יותר, מהותית יותר, איכותית יותר, שכל הזמן מייצרת מתוך עצמה, כל הדברים האלה יגיעו אל פתחכם. הם לא המטרה. דוקטור ברכה קליינטייר, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה על המפגש הזה, על העיקרון הזה בתוך מערכות היחסים עם מנכלים ועם יועצים ארגוניים, ואני רואה, אני ממש רואה שאתם מקליקים, שואלים, פונים, מתקשרים, באים, ובעיקר שואלים גם את עצמכם את השאלות הללו. כל שאלה שיש לכם, אתם מוזמנים דרך אתרי הפייסבוק, הרשתות החברתיות, לבוא, לפנות, לשאול, ובעיקר לעמוד בתקשורת ישירה. המון תודה לכם שהצטרפתם לאולפן של Content on Now TV.